תן כדאי סיכה כי חרם על המעיל. תביא רגע, נשים לאילי. אילי, אומרים שזה להדליק לך זה... רגע, סקטו אותי קצת. גלי, בואי לפה. בואי, אני אתקע בך מסמר בסוף. גלי, חלאס עם ה... וואי וואי, תיזהר, אתה מוקלט, רגב. מי נבוא? נראה פה שתקחו אותי. למה לך קר, אילי? יש לך משהו מתחת? כלום? כן, מה אתם אומרים? טוב, יאללה לעשן. זה אחרים את הבנה. אנחנו נהיה מסודרים. לא יהיה פה בלגן. אני נוסע האחרון. יפתח מוביל? או את? מי עובד? יפתח מוביל. באמצע נמצאים מוש וסיגל ואני מאסף. אם מישהו יחשוב לשנייה להיות מאחוריי או לפני יפתח, טוב, בעיטה, יפילו אותו, יהיה מעניין. אוקיי, טוב, הופה, יש לנו עוד מצטרפת. לא, אני בגיבוי. אז בגיבוי. בגיבוי, יפית הגיע חבר'ה להעריך. מי שלא מצליח לרכב, אני ארכב. הלאה, יפית! יאללה, שערי, שערי. שערי, שערי, ליאור מתלוננת, זה טוב. מה זה לראות? אם היא לא תתלונן אני... רגע, טוב, חבר'ה, תהיה אחלה נפתח וקדימה. סיגל אמרה נוסעים אחריה. ביי אמא! בהצלחה! ביי ביי. כן, רגע, עכשיו תרדו מהאופניים, תסתובבו עם הגב ככה ותעמדו, תחזיקו את האופניים, קדימה ולא תצלם לי את התחת. קדימה, סתובבו, תעמדו עם הגב תחזיקו את הכידון, אילי, תעזירו אותי, תביאו את הקו. הם גדולים, הם גדולים, הם גדולים, הם גדולים. איפה ליאור במיון? קבלו אותם! קבלו את סיגל במיוחד! כל הכבוד! כל הכבוד! כל הכבוד! אלופי גברם! כל הכבוד! יאללה מוש, נפתח! מוש, נפתח! אפשר לקחת את הגזדה. אתה רוצה את הכובע? אתם יכולים, אתם מסוגלים? כל הכבוד לכם! שני, היא גדולה, היא גדולה, היא גדולה. הנה ליאור, לא במיון, היא גדולה, היא גדולה. כל הכבוד! כל הכבוד! תראו את לאו! לאו! קבלו את לאו! כל הכבוד! כל הכבוד! היא גדולה, היא גדולה. בראבו! היא גדולה, היא גדולה. בסדר, מאמי? אתה בחיים? לא לוותר. כל הכבוד. מי עוד? מי עוד? פרוליק, פרוליק. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. קבלו אותו! הוא גדול, כל הכבוד שמאלין. לין! לין, כל הכבוד. היא גדולה, היא גדולה. גלי! זה בטח לא קבלו תפגע. אותה! כל הכבוד. רגע, הסתדרת? רגע, בנטולין? עשית לי אבל לא עצר. עשית לי אבל לא עצר? ניר! קבלו את ניר! כל הכבוד, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. יאללה, בלי להתלונן, אני אדבר מקצוע. מה ניר? לא לשלוח אותך עוד בלטיור אופניים, למה? כי זה הרג לי את התחת ואת הביצים. שלוש, ארבע, ו...
בסדר בשביל שתשתו, תצטרף אליי. אנשים לא